שלום וברכה וברוכים הבאים לעוד תוכנית של מקום לשאלה. אלישע שואל, כתוב, אוי לרשע, אוי לשכנו. האם יש עניין להתרחק מעוברי עבירה? אז טוב, אלישע, באמת, להיות חבר של אנשים לא טובים, זה ברור שלא כל כך כדאי. אבל בואו נסביר את הדברים לעומק. מה זה אוי לרשע, אוי לשכנו? הפסוק הזה מבואר יותר בגמרא מסכת סוכה, בפרק האחרון, ששם הגמרא מספרת על אדם שהיה מצורע. בזמן הקדמונים, מחלת הצרעת הייתה באה על איסור לשון הרע. ברגע שבן אדם היה מדבר לשון הרע, אז פתאום בבית שלו היה מופיע נגע. נגע על אחד הקירות. אם הוא לא היה מתקן את עצמו, אז הנגע היה מופיע על הבגדים שלו. ואם גם אז לא היה מתקן את עצמו, אז הנגע היה מופיע על גופו ממש, ואז הוא היה צריך לצאת מחוץ למחנה, לגלח את כל גופו, לעבור תהליך של טהרה, לקרוא טמא טמא, להביא קורבנות. היה תהליך עד שהוא בסופו של דבר היה מתנקה לגמרי והיה יכול לחזור בחזרה למחנה. אבל בשלב הראשוני שהנגע נראה רק בבית, היו מביאים את הכהן, והכהן היה אומר, האם הנגע הזה הוא טמא או טהור? אם הוא היה אומר טהור, אז אין שום בעיה, ממשיך חוזרים לסדר היום. אם הוא היה אומר טמא, לפני כן הוא היה מבקש להוציא את כל הציוד מהבית, שלא יטמא את כל מה שיש בבית, ואז הוא היה אומר טמא. אחרי שהוא טימא את הקיר, הדרך היחידה לטהר את הקיר, זה להוריד אותו. היו צריכים להוריד את הקיר לגמרי, לשבור אותו ולבנות אותו מחדש. עכשיו, אם היה לאותו אחד שדיבר לשון הרע וקיבל נגע בקיר, היה לו שכן צדיק, שהם חלקו את אותו קיר, שהוא פשוט הדירה שלו הייתה צמודה מצד השני, והקיר הזה היה קיר משותף ביניהם. אז מה היה עושה? ברגע שהיה נגע, מהצד של הרשע, היה צריך להוריד את הקיר. אז זה נאמר, אוי לרשע, אוי לשכנו. בדרך כלל, כשבן אדם עושה דברים רעים, ובן אדם אחר נמצא יחד איתו, הוא נתפס ביחד עם אותה חבורה. כמו שאומר החפץ חיים, לגבי חבורה שמדברת לשון הרע. קבוצה של אנשים יושבים ומדברים, מלכלכים על אנשים פה, מלכלכים על אנשים שם, מתחילים לדבר כל מיני דברים שהם לשון הרע, שהם דברים לא טובים, לא חיובים, אפילו שמדובר על אמת, כן? לשון הרע זה על אמת, זה לא דברים שקרים. בתי שבן אדם משקר ואומר דברים שהם לא טובים לבן אדם אחר, זה נקרא מוציא שם רע. זה לא נקרא לשון הרע. לשון הרע זה דברים אמיתיים, רק אומר דברים שיביישו אותו, יביאו אותו לידי הפסד ממון, או יגרו לו צער או נזק כזה או אחר. ואותו בן אדם, עכשיו, אחד מאיתנו, יושב באותה, יחד עם אותה קבוצה, ולא מוציא מילה. לא אומר כלום, הוא רק יושב שם. הוא לא אמר שום דבר. כמובן, אומר לנו החפץ חיים, הוא נתפס באבון כולם. הוא לא יכול סתם לשבת שם. דוד המלך פותח את התהילים ואומר, אשרי איש, אשר לא הלך בצד רשעים, ולא ישב מושב לצים, ובדרך רשעים לא הלך, סליחה. והוא אומר על, על, על אותם קבוצות של אנשים שבן אדם לא יתחבר אליהם. מה זה לא יתחבר? לא יהיה יחד איתם באותו מקום. למה? כי ברגע שנמצא שם, אתה נגרר אחריהם. הרמב״ם אומר, בהלכות דעות, דרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו והשקפותיו אחר רעיו וחבריו ואנשי מדינתו. זאת אומרת, הדרך של האדם, דרך בריאתו, שברגע שיש לו חברים רעים, הוא נגרר אחריהם. בגלל זה אומר לנו התנא באבות, רבי יהושע בן פרחיה כמדומני אומר את זה, אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. כשאתה עושה לעצמך רב, אתה גורם לעצמך לקבל דברים חיוביים וטובים ושכל ישר, ואז בסופו של דבר אתה יכול להשתפר ולהתקדם בחיים שלך. וקנה לך חבר. אפילו אם אתה צריך לשלם כסף, ממון, הרבה, או להשקיע מעצמך הרבה בשביל לקנות חבר טוב, בן אדם שהוא צדיק, שאתה תתחבר אליו, חבר משון חיבור, אז זה ראוי ונכון להוציא את אותו כסף בשביל לקנות את אותו חבר. למה? כי אומר לנו ניתאי הארבלי, הרחק משכן רע, ואל תתחבר על הרשע. ואל תתייאש מן הפורענות. למה הוא אומר לנו את זה? כי ברגע שאתה מתחבר עם בן אדם רע, אוטומטית, אתה לא יכול לשלוט על זה, אין בחירה על זה בכלל. אתה אוטומטית נמשך אחריו, אחרי דעותיו, ואחרי ההתנהלות וההתנהגות שלו. אז לכן אומר לנו התנא, להתרחק אוי לרשע, אוי לשכנו. תודה רבה לך על השאלה הזאת, אני מקווה שעניתי לך.